וזאת לא רק אימי, זה כולם. כל שנייה שם אישיות. די, סופי, לא שווים את זה. ראה עדיף אחר עם שרון עשה עליי. לפחות אז זה היה בחוץ, עכשיו זה עוד יותר גרוע. כל הזמן הבתים והקיצות, אני לא יכולה לסבול את זה יותר. את לא חייבת. טוב, קל לך לדבר. אני רציני, אני מכיר בית שהיה מאוד שמח לקבל אותך. את רוצה להגיד לי שלא חשבת על זה עד היום? אני בנשירים מהשנייה הראשונה שדרכתי במקום הזה, נהייתי הקפטנית שלהם שנה. שעשיתי טעות חיה והבאתי לשם את אימי. אז אולי זאת לא טעות חייך. אולי זה הדבר הכי טוב שקרה לך. נניח שאני זורמת איתך, אוקיי? למה שמישהו ייתן לי לעבור מועדון? למה לא? נפתח, זה לא כזה פשוט. זה ממש פשוט. לשף! בואי שנייה. מה אתה עושה? קפטנית, אנחנו צריכים את העזרה שלך. דברו. סוף. מה הסיכוי שאני עוברת אליכם? מה? וואו, באמת? את רצינית? תני לנחש, מה זה מפרגנים לך לפתח? שאת לא מבינה בכלל. אני מבינה, הייתי שם. אז מה את אומרת? יש מצב? האמת, למה לא בעצם? זה נשמע לי הכי מתאים. אני אלך לדבר על זה עם לואיס. טוב, כמה זה פשוט? זה לא כל כך פשוט. אני יודעת, אבל... אין שום משמעות לבתים עם כל אחד שקצת קשה לו, קם ועובר. זה לא כל אחד, לואיס, זאת סופי. אתה יודע כמה קשה לשבור אותה. ועובדה שנטלי ואני עברנו. זה קרה כשאני לא הייתי פה. גם אימי עברה. כי הם עשו לי תרגיל. ומי שעשה לי אותו, אגב, היא אותה סופי שרוצה לנטוש עכשיו את המועדון שלה. היא לא נוטשת, לואיס. הם עושים לה שם את המוות, היא ממש סובלת. אני מצטער, זה יפגע באיזון. עכשיו שחזרת, האהובים גם ככה ביתרון מספרי, ובינינו גם איכותי. אז תרגיל לעצמך מה יקרה עם גם סופי תעזור. היא ממש רוצה לעבור, לואיס. והתפקיד שלך בתור קפטנית הוא לשכנע אותה להישאר. אני לא תוותר כל כך בקלות. אמרתי שהתפקיד הזה קל. אחלה כניסה לתפקיד סידרת לי. כי אני סומך עלייך. האמת שיכול להיות שיש לי איזה רעיון. טוב, אז כמו שבטח שמעתם, סופי ביקשה לעבור אלינו, ואני חוזרת עכשיו מלואיס, ובגדול בעד. יאללה, סופי, שימי על עצמך איזה משהו אדום כחול. שנייה, אל תשמחו עדיין, יש בעיה קטנה. המעבר של סופי מפר את האיזון בין הבתים, מה שאומר שאם סופי עוברת אלינו, מישהו חייב לעבור לנשרים. מה? אין מצב. די, את צוחקת עלינו. אני ממש לא צוחקת. למה שמישהו שפוי ירצה לעבור אליהם? לא יודעת, שינוי. יש שם טלוויזיה יותר טובה, משחקים כדורסל כל היום, הרבה פחות לימודים, כולם שם חתיכים, הקפטנית שלהם בלונדינית, אולי מישהו סתם אוהב צהוב, לא יודעת. בקיצור, קחו שעה, תחשבו על זה, מי שמתנדב שידבר איתי. לשף. מה הסיפור? יש שם סיפור. אני עובדת בשבילכם. Come on.